שלום לכם צופים יקרים, פרשתנו פרשת משפטים פותחת בענייני עבד עברי. אחרי שש שנות עבדות שהוא עובד על כך שהוא נמכר בגניבתו, אומרת התורה אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם הוא בא לבד, הוא יוצא לבד. אם בעל אישה הוא ויצאה אשתו אמו. כלומר, אם הוא היה נשוי, אשתו יוצאת אמו. שואל רש"י, ויצאה אשתו עמו? מי הכניסה לעבדות שעכשיו תצא? הרי רק הבעל נמכר בגניבתו, הוא נהיה עבד. היא לא נמכרה להיות בעבדות, אז למה היא יוצאת עכשיו? ממה היא יוצאת? היא אף פעם לא נכנסה לעבדות. מסביר רש"י, שאלה מגיד הכתוב שהקונה עבד עברי חייב במזונות אשתו ובניו. כלומר, בתקופה שהעבד נמצא ברשות האדון, מי ידאג לפרנסתה של האישה וילדיה? האדון. כי העבד הוא עכשיו נמצא בעבדות, הוא לא יכול לפרנס את אשתו, אז אחריות הפרנסה מוטלת על האדון, פרנסת הבית שהותיר העבד בביתו. עכשיו, כשהעבד משתחרר אחרי שש, שש שנות עבדות, אז יצאה אשתו עמו, הכוונה היא... מסביר רש"י שהאדון יוצא מהאחריות הזאת לפרנס את האישה ואת הילדים. זה הפשט. רבי יונתן אייפשיץ מסביר את זאת בצורה מאוד uh, מקורית. אבל לפני כן אני אשאל שאלה על גמרא ביבמות ס"ב, גמרא מפורסמת, השרוי בלא אישה, אומרים חז"ל, שרוי בלא תורה. רווק? שרוי בלא תורה? למה האישה מוסיפה פה בעניין? הרי לכאורה, דווקא אדם בתקופת רווקותו, אין לו עול של ריחיים על צווארו, אין לו עול של פרנסה, הוא לא צריך להיענות לבקשותיה של אשתו, הוא חופשי, הוא יכול להתמיד ולשבת ולהגות בתורה יומם ולילה. אז דווקא השרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה? דווקא הוא שרוי עם תורה. ודווקא מי שיש לו ריחיים על סברו, איך יעסוק בתורה? אז אפשר להסביר זאת כך. כידוע, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ואת אשתו מגוף אחד. גוף אחד, דו פרצופים. הגב היה שווה, מחובר, והראשים היו כל אחד לכיוון שונה. ברגע שהקדוש ברוך הוא הפיל תרדמה על האדם וחתך את הגב של שניהם, הפכו להיות לשני גופים שונים. כי לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. מאז שאיפתם של כל בני זוג שמצאו איש איש את אבידתו, והזדווגו זה עם זה, להיות כמו גוף אחד לחזור לשורשים של עצמם. ולכן, תפקידו של כל בעל להרגיש את כאבה של אשתו. וכל אישה להרגיש את כאב בעלה, להרגיש כמו גוף אחד, כשם שבגוף, אם הציפורן הקטנה, באצבע הקטנה ברגל, חודרנית וכואבת, כל הגוף כבר לא מתפקד. כך גם אם כואב לאשתך משהו, תרגיש את הכאב, תזדהה איתה, תעזור לה, ואל תגיד, זו בעיה שלך. זה בעצם יסוד היסודות של זוגיות, כמו ש... מספרים סיפור מאוד מפורסם על רב אריה לוין, הצדיק הירושלמי, שהוא פעם בא עם אשתו לרופא ואומר לו, דוקטור, הרגל של אשתי כואבת לנו. והוא הדגיש את המילה לנו, כי הכאב של רגל אשתו הכאיב גם לו. וזה מה שבא רבי יונתן אייפשיץ ואומר, אישה שאומנם לא נכנסה לעבדות, רק בעלה הפך להיות עבד, אבל זה לא אותם חיים. היא מרגישה את הכאב של בעלה כשהוא עבד שש שנים, ואדונו עושה מה שרוצה איתו. והוא עושה איתו, ועושה עבודות לפעמים, שהוא היה אדם מכובד, אבל נמכר בגניבתו ונאלץ להיענש על כך, והיא מתייסרת לבדה בבית. אז נכון, האדון מפצה אותה בתשלומי מזונות, לפרנס אותה ואת ילדיה. אבל המנטליות, ההגשה הזאת שבעלה עבד והיא בת חורין והיא קרואה, היא מרגישה אני גוף אחד איתו. אני מרגישה אני נשמה אחת איתו. אז גם היא כואבת את כאבו, כי זה אותו, אותם בני זוג. לכן כשיצא ה... העבד לבן חורין, ויצאה אשתו מכל הסבל גם היא, והיא יוצאת לגשה של בת חורין. הראיה לכך, מהמילים בגפו יבוא ובגפו יצא. מה זה גפו? אז הסיבוב לדבר מעניין, הרי חז"ל אומרים, בזוהר כתוב, שאדם שהוא לא נשוי אישה, הוא פלגה דגופה, הוא חצי גוף. ולכן נותנים טבעת בקידושין כדי שתי חצאי נשמות שמתחברות, חצאים, והופכים להיות לנשמה אחת שלמה ועגולה ‫כצורה של טבעת. עכשיו, ברגע שהוא רווק, הוא חצי גוף שמתחתנים, הופכים להיות לנשמה וגוף אחד. ‫בארמית, גף, גפו, זה כנף. ואומר בעל ספר מים עמוקים מחכמי מרוקו, אומר דבר מאוד מעניין, ליונה יש שתי כנפיים, היא לעולם לא תוכל לעוף עם כנף אחד, היא לא יכולה להתרומם, רק עם שתי כנפיים. ככה אדם, כשהוא מחובר כגוף אחד לאשתו ומרגיש את כאבה, הוא מתנשא כאילו היא מוסיפה כנף, הוא מוסיף כנף, וככה הם שניהם מתרוממים. ולכן, כשבדברים כתוב ציפור כנף, אומר התרגום יונתן ואומר ציפר גפה. כלומר, הגף גפו זה כנף. להורות לנו, אם בגפו יבוא, אם הוא בא רק בכנף אחד, כרווק, יצא בכנף אחד. אבל אם הוא מתחתן והופך להיות נשוי, הוא בא על שני כנפיים. וזה בא הפירוש של הפסוק שאנחנו אומרים, מה שחז"ל לא אומרים, השרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה. נכון, שמבחינת הזמן בחור רווק יכול ללמוד יותר מאשר בחור נשוי. אין לו את הטרדות של בעל נשוי. אין לו את העול של הפרנסה, אין לו את העול של האישה, אין לו את העול של הבית. הזמן יש לו, אבל הוא לא יכול להתנסב, להתרומם. כי אין לו אלא רק כנף אחד, כי הוא רווק. אומרת בילותן אייפשיץ, אם אתה רוצה להיות מתרומם ומתנשא מכל הבחינות, גם מבחינה תורנית וכפילו גם מבחינה גשמית, תנשא לאישה, כי היא מוסיפה את הכנף שלה, ובשני כנפיים מתנשאים, מתרוממים יחד. שבת שלום.